מאמי, מאמי, תקום, תראה, סטנטאפיס מתחיל מלכלך עליך בו בטיקטוק, תקום. מה אני אגיד לכל אחד שמדבר בטיקטוק? לא, לא, מאמי, מאמי, זה לא מצחיק. הבן אדם ממש מלכלך עליך, מקלל אותך שם. הוא אומר שהקריירה שלו יותר עבורך מהגיל שלנו. מי מספר לו שרק אתמול היו כאן יותר בנות מההופעה שלו? לא, את מבינה. חיים שלי, הוא גם קילל את ספיר אונדמים, ובכללי הוא מכפיש נשים. אני לא מבינה איך נשים מגיעות להופעות שלו בכלל. עשויים אנשים, אה? תקשיב, וואי, זה לא מצחיק, אתה חייב לתבוע אותו, הוא חצה את כל הגבולות. וואי, וואי, תקשיבו. מה קרה? לא, חיים שלי, אתה בסדר? וואד, פה טוב. קצת פה. מה קרה? שמישהי תביא לו מים. גם הברך, פעם אני מתשקף עם הברך. מה קרה? לא יודע. תעשו לו פה, תעשו לו ברגליים. בטח. יותר למטה, למטה. תקשור את הרגילה. איי, איי, גם פה טיפה פה. צעות, סתם נהנה. אני כואב. איי. יש לי חום? רגע. טוב, אני הולכת להביא לו מים רגע. קח מים. איזה אנשים. אה, מאמי. מה, מאמי, מה קורה? בסדר, מה איתך? בסדר, תגיד, מה זה כל השלוחים האלה בטיקטוק? לא, בדיוק הבנות אמרו לי עכשיו. טוב, מאמי, בלי לחץ, חכה רגע, אני אבוא לתת לך מצב שתירגע. טוב, יאללה, בואי. אוקיי, מאמי. ביי.